יודע איך... אני לא יודע איך זכיתי להגיע הנה, לא תמיד חכם, ואני לא משפטן, וזה עברי, לא... אני חושב שזכיתי להגיע הנה רק בגלל שקצת עשו צורות בישיבת מעלה אליהו, וזכיתי שכמה מראשי עורכי הדין כאן באו והעירו את פניהם אלינו, מכוח זה כנראה זכיתי גם שנתנו לי לדבר כאן, אבל זהו. אנחנו נמצאים לפני חג הפסח. אחת הנקודות המרכזיות שהקדוש ברוך הוא חידש עלינו בליל היציאה מצרים, הוא מתחדשת בכל שנה, כי המועדים נקראים בשם מועדים, כי אנחנו מתוועדים ונפגשים, לא רק נזכרים בפעמונים מצלצלים על העבר, אלא אנחנו מתוועדים ונפגשים עם זרם של חיים אלוקיים שהקדוש ברוך הוא מאיר אותנו בכל שנה באותה תכונה שהאירה את הזמן ההוא. ונקודה אחת שאותה אני רוצה, עליה אני רוצה ממנה רוצה לפתוח, היא הנקודה הזאת שהופעת עם ישראל כיחידה לאומית. אבותינו, אנחנו נמצאים פה בזכות אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, ענקי עולם, שנבלעו באדמה, קדושתם נבלעה באדמה, והפרי שנוצר מאחרי הבליעה הזאת היא עם, ציבור, אמנם ברמה מאוד נמוכה של ממתת שערי תומה, אבל עם. והקדוש ברוך הוא נתן תורה, אומר אמרה, לא לאברהם אבינו גדול העולם, אלא לעם ישראל כעם, בהוציאך את עם מצרים, זה לך עוד כי אנחנו השלכתך, מה פתאום שלכתך? בהוציאך את עם הזה מצרים, תעבדו את אלוהים על הר הזה. הזכות שלנו לקבל תורה היא מפני שאנו עם, יחידה לאומית, חיה אחת יש ברקיע וישראל שמה. אנחנו לא חברה, חבורת שותפים, אנשים פרטיים, ששותפים בהקמת משהו אחר, אלא אנחנו קודם כל ציבור, עם, עץ, גזע, וכל אחד מאיתנו אדם מישראל. הוא לא יוצר את ישראל, אלא יש ישראל קודמת, דבר מופשט כמובן להגיד את זה, וכל אחד מאיתנו אדם מישראל. אגב, אני נפגש, אני יוזם הרבה כמה פגישות עם אנשים בנושא האחדות, אנשים שבאמת אכפת להם. אחת הנקודות ואחד המוקשים, אחד הדברים המבדילים בין קודש לחול, הוא בהתייחסות למושג האחדות. ממבט של חול, מה שאתה רואה זה מה שיש, ואתה רואה את עצמך כפרט. המקסימום שאתה יכול לדבר עליו זה גיבוש פרטים לשותפות יותר מוצלחת, יותר עדינה, יותר רגישה מאשר הצורה שבה זה מתנהל היום. אבל השותפות הזאת, אם היא באמת רק שותפות שמטרתה שהשותפות היא שהפרט יבוא לידי ביטוי בשותפות, כלומר, בסוף, איך זה חוזר אליי, אז תמיד מושכים, בסוף מושכים את השמיכה. ואנחנו מדברים על משהו אחר, אז יש לנו קודם כל עם, והנקודה המאחדת אותנו יותר קשורה לעצמיות שלנו מאשר הפרטיות שלנו. חפץ חיים אומר, מה זה לא תיקום ולא תיקום ותיטוב בני עמך? הוא אומר, יד ימין יקטה בשמאל, יד שמאל לא תחזיר ליד ימין. כלומר, הנקודה הזאת שאנחנו קודם כל עם ומתוך כך פרטים, היא הנקודה הזאת שמכוחה אפשר באמת לדבר על אחדות. מפליא שהתורה אומרת, ואהבת לך כמוך, אני השם. אני השם, כדאי לשמור את אני השם לכליים, לחלה, למצוות שמיות. אני השם, ואהבת לך כמוך, כן. כי בלי אני השם המחיה את הכל, אין באמת כמוך. אפשר להשתתף. כמוך יש רק למי שמכיר בזה, שאנו קודם כל יחידה לאומית. בשביל זה דבר, זה דבר מופשט. בשביל זה צריך להאמין שאנחנו כולנו, שאנו עם אלוקי, וכל אחד מאיתנו אדם מתוך האלוקיות הזאת. הדבר הזה הוא מאוד מאוד משמעותי היום, כשאנחנו באמת כולנו רוצים את האחדות,
אבל אנשי אמונה הם צריכים להגביר את נושא האחדות, כי רק מתוך אמונה אפשר באמת לדבר על אחדות. זה נוגע מאוד, אני חושב, גם לנושא הזה של נושא של הקיוס, הנקודה היא לא רק כל אדם הוא שותף, מה אתה עושה בשותפות, תן לי להחליט. הדיון שלנו, עם ישראל כציבור, איך נראית המדינה, איך נראה הציבור, לא איך, מה עושה הפרטים, מה חובתם של הפרטים, מהי צורתו של הציבור שנקרא בשם ישראל. וכאן נכון לומר, זה לא קשור לזכותם של תלמידי חכמים, מדינת ישראל צריכה לעצמה תורה במרכז. התורה היא הנשמה שלנו. מכוח זה שיש תורה, המהר"ל אומר, הוצאתי אתכם מתחת סבלות מצרים העינוי, והצלתי אתכם מעבודתם, נגמר העינוי, ממשיכה עבודה. נגמרה עבודה, אנחנו עדיין במצרים, וגאלתי אתכם. הלשון הרביעית, לקחתי אתכם לילי המתן תורה. אומרת המשנה, בין כל שלישית לרביעית לא יפסיק. אומר המהר"ל, זה לא שיציאת מצרים יחידה בפני עצמה, מתן תורה יחידה בפני עצמה. לא יפסיק, כי בלי לקחתי אתכם לעם מתן תורה, אתה לא מבין בכלל את מה את ההתרחשות של יציאת מצרים. עם ישראל הוא עם קדוש, ולכן הוא עם. בברכת התורה, כשמברכים על התורה, מברכים, בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. הבחירה לתורה, נכון, אבל להקדמה של בחר בנו מכל העמים, למרות שהם עושים לא מצוות ולא ברכות חבילות, מברכים על בחר בנו מכל העמים, כי התורה ניתנה לאומה שלנו, לא לנו כאנשים פרטיים, אלא לציבוריות שלנו. ומהזווית הזאת, שהיא היקרה ביותר והיא המשמעותית ביותר, הדבר המשמעותי לנו ביותר זה צורתה של המדינה, לא ההתנהלות של הפרטים במדינה, אם נוסעים בשבת או לא, האם מדינת ישראל נוסעה בשבת, מהי צורתה של המדינה. בנושא הזה צריך להגיד ברור, התורה היא הנשמה שלנו, היא הצורה שלנו, והאחריות של, לא, לא, אני לא כל כך אוהב את המיליונטיר הזה דתית, זה דביק לי מדי, לא כל כך אוהב את זה. אבל כל מי שהתורה יקרה לו, צריך לרצות שהתורה תעמוד במרכזה של האומה, כי היא הנשמה שלנו. ומתוך כך יש לנו גם גוף לאומי, כמו כל אדם מאיתנו, נולד ילד עם גוף, עם תכונות, בסוף הבגרות צריכה לתת את האדם. העולם באלפיים שנותו הוא בנה את קרקעיתו, אחרי יש אלפיים שנות תורה, שזה בעצם התוכן הפנימי שמצדיק את כל הלידה הזאת. ועם ישראל קם לתחייה, כי התורה קמה לתחייה. כי הרום וניסה וגבה מאוד יותר ממשה רבינו. כי מה שהנביא יחזקאל אומר, זה בסוף, לא, חזון העצמות היבשות, מוביל לעשיתי את השם וחוקותיי תלכו. זה הצורה הלאומית שלנו, זה אנחנו. ואנחנו צריכים לדאוג בעיקר לנשמה, כי אם יהיה לנו גוף בלי נשמה, נתאדה. פשוט נתאדה. הנקודה המרכזית שאנחנו סובלים ממנה היום היא אובדן זהות. היא אובדן זהות, היא מי אנחנו. מה מאחורי האנטישמיות הזאת שפוגעת אותנו? מה רוצים מאיתנו? מי אנחנו? אנחנו לא מהלכי על שתיים בגוון צברי. אנחנו משהו אחר, את זה מזהים גם האנטישמיים. בוודאי אנחנו כאן. אנחנו משהו אחר. אנחנו לב שבאומות, אנחנו קשורים לכל האומות. אבל האחריות שהקדוש ברוך הוא הטיל עליהם, זה אחריות, זה לא זכויות. זה חובות, זה אחריות. אנחנו אחראים על בניין הקודש של העולם, רק עם ישראל, זה אנחנו. ואנחנו לא חלק מהפסיפס, אנחנו לב הפסיפס, עם צניעות גדולה והערכה גדולה לכל העולם. הרצוד היה אומר, הכוזרי אמר לב שבאומות, הוא לא אומר לב בסיר. עם כל הערכה לכל עם, עם התכונות שלו,
אבל הקדוש ברוך הוא יצק בנו, חיי עולם נטע בתוכנו, הפך אותנו וציווה אותנו והטיל עלינו את האחריות לבנות את הרוח ואת הנשמה של העולם. זה אחריות שמוטלת, זה לא זכויות, זה אחריות, זה חובות. ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו, תופסי אנחנו, כן? באיזה מידה אנחנו תורמים את חלקנו, באיזה מידה אנחנו נושאים בנטל של בניין הנשמה של עם ישראל. מי נושא בנטל הזה של בניין הנשמה של עם ישראל? מי שם את זה? הוא לא מת בבית קברות, גם 8200 לא מתים בבית קברות. זו לא נקודה מי, כמה יש בקריאת שאול, ממש זה לא מעניין. ואני, לצערי הרב, קברתי את תלמידית, אלוף משנה יוני שטיינברג, ואת לירון שניר, מפקד בפצ"ר, ועכשיו הייתי במסיבת הודיה של תלמיד שלי שהיה, שהתפוצצו 30 רימונים אחד האוכל, והוא יצא ברוך השם עם שריטה. אבל הנקודה העיקרית, הנקודה העיקרית שצריכה להיבנות בישראל היום, ואובדנה, זה יסוד האנטישמיות שמושלח עלינו לכל הכל הדורות, שאנחנו לא יודעים את עצמנו, את קדושתנו. אנחנו צריכים להיות מודעים בעיקר לזהות הישראלית שלנו ולערכה מיוחד. אנחנו כולנו אחים, ואנחנו כולנו, כל אחד, לתרום את תרומתו לאומה הישראלית, ליחידה, לאומה הישראלית. אני אגיד לכם, יש לי, מכיוון שהערב הזה הוא גם, שמעתי את הרב שטרן ואת הרב הרבה וזה, אני, שאלו אותי בישיבה מה אני אומר על דבריו של הרב יוסף. אמרתי, יש לי מה להגיד. אני רוצה לא להגיד, ואני גם פה רוצה לא להתייחס לשום, אני חיים גנץ מקבל החלטה כאן לא לדבר על שום דבר השנוי במחלוקת, כי לא בגלל שאני רוצה לחלוק ורוצה להתווכח, כי אני חושב שמה שמדינת ישראל צריכה היום זה אור ואהבה. זה מה שעם ישראל צריך היום כדי לבנות את התשתיות שמכוחם נוכל אחר כך לדבר. נכון להרגע, אנחנו מתגוששים בכוחניות, ו... הלך לי כאן... יש לי גם עמדות בזה. אני תל אביבי, אני קפלן עבר לי על הראש, אני השכנים העיקריים שלי שולחים עם הדגל ופוצעים לי את הלב, כן? זה על הראש שלי. לקח לי, היה לי הרבה אירועים, אני לא רוצה שיגידו לי יותר שעה, אבל אני רק רוצה להגיד, עשיתי הרבה סבב, הרבה סליחות, וכל הזמן, בגלל שאני באתי מקריית ארבע, באתי את צפון תל אביב, הקמתי שבעה את צפון תל אביב, כי אני רוצה להיות חלק מעם ישראל, ואני גר בשכונה לבד, וממש תענוג לי. תענוג לי להיות עם אנשים הפוכים ממני. למה? כי אני לא מעניין אותי מה הם חושבים. אני חושב רק על הנשמה שלהם. כשהייתי בקריית ארבע, הייתי עם אחרים שחושבים כמוני. כאן, מה שמשתף אותי זה העיקר. זה הנשמה. אנחנו יהודים. כיף לי. נעים לי. השונות הזו נעימה לי. לא בגלל שהיא מפרה אותי, כי היא כואבת לי, מאוד מכבידה עליי, אבל אני, השכן שלי יורד, רב הלל, זה... גנץ, אתה שמח שהרפורמה עברה? אמרתי, הלל, כשאתה עצוב, אני לא שמח. זה המצב. אני רק רוצה להגיד, בסוף, הנקודה שבה אני עומד היום, אני עומד היום בנקודה הזאת, שאני חושב, שמה שצריך לקרות עכשיו במדינה, זה רק אור ורק אהבה, ואני לא, אני בכל אופן, יש לי בכל מיני כיוונים בטן מלאה, אני רוצה פשוט לא לדבר עליה. לא לדבר עליה. אני רוצה לעסוק רק באור והטוב, כי אני חושב שזה מה שמדינת ישראל צריכה היום כדי להתחזק, כדי לבנות את התשתיות, כי יש לנו דברים כבדים מאוד להתווכח עליהם. ונכון לרגע אין לנו את היכולות, מפני שאנחנו אויבים.
אנחנו מתנגשים, אין יכולת, אין סיוע. אחד הכאבים שיש לי, אני 50 שנה לומד גמרא. כשאתה לומד גמרא, אז אתה מקבל את רבא ואביי, ואתה לא יכול להוציא אחד פחות טוב. אתה צריך להגיד את רבא טוב, ולחזור להגיד את אביי טוב, ואחרי שאמרת את זה טוב, לחזור עוד פעם להגיד את זה טוב. אתה צריך לעזור לא חזור. כואב לי לראות שאי אפשר להידבר גם עם אנשים מאוד חכמים, מאוד משכילים, מאוד טייסים. אני אחרי שגמדתי איתם שעתיים, שבה בעיקר הקשבתי, והתלמידים שלי, אמרתי מה למדתי מהם, אני אומר לכם, אני לא סומך עליהם שכשהם יבואו הביתה ויספרו מה אני אמרתי, אני לא סומך עליהם שהם יוכלו לדווח דיווח הגון, לא של, אם אני צודק או לא, של מה שאמרתי, כי אין בכלל, הנפש אטומה, אנשים גאונים, הנפש אטומה, שום דבר לא נכנס. המסקנה שלי, ויש לי עוד דבר, אני לא רוצה עכשיו, המסקנה בקו תחתון, אני חושב אחרי מה שאני רואה לעצמי, יותר מדי, אנחנו צריכים להרבות אור ואהבה הרבה שנים, ואני אגיד את זה ככה, אני חושב שאנחנו עכשיו עברנו את הקטסטרופה הכי גדולה מהקמת המדינה. אם הקדוש ברוך הוא יעשה לנו כזאת קטסטרופה, בנה, החריב את השורשים של עזריאלי, זאת אומרת שהוא לקום פה עזריאלי ענק. אם יש קטסטרופה גדולה, הקדוש ברוך הוא סותר על מנת לבנות במקומו בניין שכשהוא יקום לגובה, נוכל להגיד בפרספקטיבה שזה הכירה לצור בנייה. הרוץ לא יודע לקראת דבר גדול. הדבר הגדול הזה, בסוף הוא יהיה כמעה-כמעה. הוא מהפכה רוחנית. שהיא תהיה כמעה-כמעה, לא פחות מאשר בעניין החול, בעניין הרוח, הוא כמעה-כמעה. אני חושב שמסגרת הכמעה-כמעה, לחזור לאברהם אבינו, אכפת לכם, סעדו לבכם, להיות אוהב, להאיר, מי יאיר ממזרח? אברהם אבינו נקרא אורו של עולם. להרבות אור, זה מה שאני חושב. תמיד הם מתגייסים, זה, אני לא לעניין הזה, תמיד הם כולם מתגייסים. בסוף, באמת, אני חושב ש... בוא נגיד, אם... משפט אחד על זה. יש משהו נלעג, ציני, שהיה כל חברות הבנייה, כשהמחאה תססה, מה הם כתבו על מגדלים של מול הבית שלי? חייבים לפתור את זה ביחד, כן? אין יותר ציניות מזה, כן? כמובן שאני אבוא וביחד איתם, כן? אסביר להם למה אהרון ברק שלהם הוא עושה את המוות, כן? אבל אני ביחד איתם, בואו נפתור את זה ביחד, כן? הם כמובן מאוד רוצים לפתור איתי ביחד. אני חושב שאת הסיפור החרדי, סתם, ואני אומר את זה באותה ציניות, צריך לפתור את זה ביחד. בקיצור, הסיפור הזה הוא מסובך, הוא מורכב, ואני חושב שצריך לבנות את התשתיות שיאפשרו לנו לדבר, לא לדבר. לראות את התשתיות שיאפשרו לנו לדבר. אני מבקש, לא הייתי זכות יותר לדבר, אמרתי, אני מבקש סליחה, אני לא כמו, אין לי פגישה, אבל אני הייתי ב... כתבתי שקוליות עם התלמידים שלי בעוטף עזה, הם עוד בשלושה ימים, אני בגילי מופלג ב-67, יום אחד, אבל טיפסתי, בחיים שלו טיפסתי לגובה של 3-4 מטר על עצים, פעם שעברתי שאני טיפסתי על עצים, כתבתי שקוליות, אני מפורק, אז אני מבקש את סליחתכם, ואין לי פגישה, אבל אני הולך לנוח קצת.